בסתא דשמיא אנחנו בעמוד תף קוף כף גימל, תף קוף כף גימל. אנחנו בסוגיה של היודקה, שהם בעצם המדרגות, השלבים שלפני הצמצום, כשהצמצום עצמו זה ההה אחרונה כנגד ההה אחרונה של שם הוויה, והוו זה הקו שמתפשט ויורד. כשאנחנו מדברים על העניין של היודקה, היודקה הזו שלפני הגילוי, והמציאות הזאת של החלל לפני שבא הקו. האמת, אנחנו בשום מקום בכתבי ארי וגם אצל הרמח"ל, בקלח פתחי חוכמה או בפתחי חוכמה בדעת, מדבר על מציאות כזו שיש לי חלל לבד. אלא מיד כשמדברים על העולם של האק או הנקודים וכו', מיד מדברים שאחרי שהתחברו הקו והרשימו. אלא לצורך העניין, בקלח הרמח"ל הגדיר את החלל בפני עצמו. מה זה חלל? מה זה רשימו? ההבדל בין מקום לחלל, שזה כינויים שונים למציאות הזאת של תולדת הצמצום. אבל הפעם לא דיברנו על העיכוב הזמן שמתעכב הקו להיכנס לחלל המצומצם. והיות שדיברנו גם כן על העניין של התורה הזאת, התורה של יודקה, כן, המעשים, ראינו בתפקוף א', שהמעשים והתורה של המעשים וכו', זה התורה שמחויבים במצוות וכו', זה כנגד וווקה. אבל היודקה, הוא השווה אותה לתורה של התינוקות שבית רבן שלו חטאו. אז מצד אחד יש כוח עצום בתורה הזאת, אבל לכאורה היא לא שווה כל כך, בגלל שהתורה הזאת היא לא הלכה למעשה. ודווקא באותה תורה אנחנו אומרים שהיא בסוד של משבית אויב ומתנקם. זאת אומרת, תינוקות, התורה של התינוקות האלה היא דווקא זו שיכולה להכניע את הרע. ולכן, אז הוא דיבר על כל הזמן הזה שהייסורים שמייסרים את הילד, כן, את הנעורים, שהיא אך ורק כדי להפריד את האיוולת הזאת שקשורה בלב נער. איוולת קשורה בלב נער, שבט מוסר ירחיק עיניים בינה. אז כל המוסר הזה של התינוקות, זה לא בשביל להדריך אותם, אבל זה לטובתם, כדי לסלק כל רשימו, כל משהו שיכול להידבק בם. טוב, ולא דומה בכלל לאיסורים של הרשעים, שבאמת שהם מכות ממש. אז נתחיל בתף קוף קו גימל. אחרי שאמר שהיודקה הזה היא גם כן בסודו של משיח, יש קשר, כאילו תורה שלפני הצמצום, בוא נגיד ככה, יודקה, בגלל שיודקה עצמם הם בסוד של לפני הצמצום, ורק הצמצום הוא היה האחרונה והוו, דיינו וווקה. ותדע שביות יודקה מאיר בכלל בסוד התורה, זה מה שראינו לפני כן, אז הוכן שם כל מעשה בראשית, מבחינת הכנה. זה לא ביומר אלוקים. מה זה הכנה הזאת של מעשה בראשית? מחשבה, מה היא? גליף גליפו בתירו אילאה. אז יש מקום אחד בזוהר שדיברנו עליו, גם כן קצת, בהקדמה של הזוהר, או לא הקדמה בדיוק, זה בראשית, זה התחלה של הזוהר. יש הפירוש שלנו בסתא דשמיא, שם הבינו גם את
רמח"ל כאן, שזה חקיקות שנחקקו בצמצום. שהתיאור הוא כידוע אצל הארי, התיאור שמוזכר בזוהר רומז על הצמצום. צריך לדעת שבאמת הצמצום, הקטע שמדבר לפי הארי על הצמצום, בלי להזכיר את הצמצום, זה בריש הורמנותא דמלכא. זה הקטע הידוע בזוהר, בדף ת' ו', ושם מדובר על ענן, על גם כן הזכיר מילה אחת, על טבעת. כן, הזכיר את העניין של הטבעת דווקא במאמר הזה, כן. הטבעת הזאת שהיא יסוד החלל המצומצם, שהיא בצורה של עיגול, כן? הכל פנים, המקום היחיד שרומז אל הצמצום, לפי הארי, יש עוד מקומות, אבל כאן זה כמעט מפורש, והוא בריש הורמנותא דמלכא. עכשיו, כשמדבר שם על הגליף, גליפו בתראו אילאה, הוא מדבר על הכנה בעצם של מעשה בראשית. למה? לא נגיד שזה מעשה בראשית עצמו, שיוד כזה, לא, זה הרבה לפני כן. אבל מה זה מעשה בראשית? מעשה בראשית זה ויאמר אלוקים. זה לב נתיבות, סליחה, לב אלוהים של בראשית. 32 פעמים מוזכר השם אלוהים, וזה מעשה של אלוהים. ויאמר אלוקים, ויעש אלוקים, ויאמר אלוקים, וירא אלוקים. כל זה בפרק הראשון רומז, זה המעשה בראשית. אבל כאן אנחנו מדברים על לפני אמירה, לפני דיבור, לפני, הרי גם אותיות לא נמצאים. כן, רמז. אז בואו נראה. בסוד זה, ויאמר אלוקים היא אור. ויאמר אלוקים היא אור. אז זה הפסוק באמת המפורש הראשון שמדבר על אור. נכון שאנחנו רוצים להשוות אותו לתורה, אבל סוף סוף זה מעשה בראשית. זה לא התורה. טוב, בוא נראה. ויאמר אלוהים יהיה אור, והוא כי נתגבר היודקה. מה יש לי בצמצום? יש לי רק ה. והה הזה זה הבית אלוהים שדיברנו. הה מתחלקת לדלת ויוד, וראינו כמה אפשרויות של הה הראשונה שמתגלית בחלל. והה הזו זה סוד של אלוקים. אלא ויאמר יהיה אור, מתגבר היוד כ על בית אלוהים שהיו בסוד יוד, כמו שראינו. דיינו הנקודה הזאת, הנקודה הראשונה. בסוד זה נעשה 10 מאמרות. היוד הזה זה רמז לכל 10 מאמרות שנברא בהם העולם, שנעשו אחר כך, כן? בסוד אור בתוך חושך. אז היוד הזאת היא אור. נכון שאנחנו מדברים על אלוהים, אבל היא אור שבתוך החושך. מי הוא החושך? זה חלל. וזו מה שאמרו, שהקבור ברא את העולם בדין. מה זה דין? דין זה חושך, זה הגבולות, זה הצמצום. והוא ממש זה העניין שנברא כל מעשה בראשית. כל מעשה בראשית נברא בבחינה זו, בחלל עצמו. אבל נברא בהתחלה, כן? בסוד גליפין. בסוד החקיקות שנחקקו בחלל, ועודנו אנחנו לא נמצאים בבב שנכנס, כן? בקו שנכנס. מדברים על מציאות של בריאה, של רצון דק שבדק, שבזוהר מדבר רק על גליפו בתהירו. זה החקיקות שבחלל.
והוא ממש זה העניין שבנברא כל מעשה בראשית מבחינה זו בחלל עצמו, בסוד גיליפין, והכל בסוד י' כ' לבד. הכל סוד י' כ' החקיקות האלה הכוונה. ובסוד אלוהים, האלוהים האלה שדיברנו בהתחלה, שרומזים על הה, דיינו המלכות של אינסוף שמתגלית. המלכות האינסוף שעומדת להתגלות בחלל המצומצם. כן, בעמוד תקטו. כן, בעמוד תקטו. אז הוא צייר בעמוד תקטו, הה הזאת, תסתכלו שורה שלישית, הה הזאת, סודה הה אותיות דאלוהים. ובה זאת נכללו כל הכ"ב אותיות, שהן בגמטריה ו' ו' י' 22. הנה היוד הזאת שמדבר עליה. ואחר כך נתמלט ה-זאת ומילויה ה-אחרת. דנו ה, זה יש פעמיים ה, המילוי זה ה-ה, אבל ה-אחרת. ואז יש לי שתי העין פה, נעשו שתי שמות אלוהים. אני חוזר, כל זה אז כבר הסביר אותו, שאלוהים הם בסוד, הבית אלוהים, הם בסוד ה-ה המתגלית ראשונה בחלל המצומצם. אני חוזר אצלנו תפקוף קו גימל, אני חוזר לתפקוף קו גימל, ועל כן בסוף כל מעשה בראשית, כן, סליחה, בחלל עצמו, והוא ממש זה עניין שנברא כל מעשה בראשית, בבחינה זאת, הכוונה בבחינת גליף גליפו, שזה באמת, אנחנו לא מדברים על זה, יש בריאה או אין בריאה? הגם שבאמת כל הפרק הראשון, הוא לא מדבר על פיזיקה, הוא לא מדבר על אור של כלום, לא אור של יום ולא אור של, של כוכב, זה, על מה מדובר שם? אז אפשר לדבר אולי על עולם הנקודים ועולם התיקון, כמו שהשעת רצון דורש, פירוש על הזוהר בבראשית, הם דורשים, רובם, באמת באצילות, אצילות וניקודים. זה התחום שלנו. מי מדבר על לפני הצמצום? אבל כאן הרמח"ל אומר שהגליף גליפו הזה מדבר על היודקה, לא על מה שהיא בוווקה. אז עוד פעם, שהקדוש ברוך הוא ברא בבחינה זו, דיינו בבחינת הגליפו, בחלל עצמו, מי שמתעקש כמו אחרים שכתבו לי, כן, חסקלוביץ' שזה לא מדובר בה, אז אם הוא ישמע שיתבונן טוב, הנה יש הרבה מקומות, אבל שמדובר בחלל עצמו, ששם הגליפין, בסוד גליפין, והכל בסוד יודקה בלבד, דיינו לא נכנסים הבבקה, יודקה ואלוהים, ובסוד אלוהים, ולא נזכר שמודקה אבקה. למה? הרי במעשה בראשית, בעצמו, אין הוויה, רק בפרק ב', ביום עשות השם אלוקים את השמיים וארץ, אבל בפרק א', ברכו לו השמיים וארץ וכל צבעם, זהו, מסתיים. כן, ולא נזכר שם הוויה כי אינם בבחינת ווה. כלומר, כמו שנראה בהמשך, כל היות כווקה שיש לנו היום בתורה, וכשאנחנו מזכירים שם הוויה, רומזים על ווקה והיות כ של ווקה, כאילו אני אומר המוכין של ווקה. אני לא מדבר על יות כ אמיתי. היות כ אמיתי זה לעתיד לבוא, זה עולם הבא. אבל הבריאה הזאת
היא רק ו"כ, ויש משהו של י"כ שמתגלה. ונראה שזה בחינת פנימיות של ו"כ. ולכן כאילו יש לי ו"כ, ו"כ. השם של הקדוש ברוך הוא זה ו"כ, ו"כ, זה לא י"כ, ו"כ. לא, אלא שיש מדרגות שונות. במדרגות העליונות, הראשונות, ו"כ הראשון של ו"כ, הוא יחסית י"כ. והו"כ הוא ו"כ. אנחנו נפרש את זה בעזרת השם. אבל לעתיד לבוא, ביום ההוא, יהיה אדוני אחד ושמו אחד. הו"כ יהיה הופך י"כ. הו"כ של היום יהיה י"כ. ואז, גם ה-י"כ הראשון, השני, היא בחינה משנית לראשון. יהיה י"כ, י"כ. כמו שעכשיו ה-י"כ הוא יותר עליון מהו"כ כמובן, אבל יחסית לו"כ. אז כשאני אומר בעתיד לבוא י"כ, י"כ, אז מה ההבדל? לא, אלא זה בחינה של באמת מה שהייתה. ו"כ, העולם הזה הפך, התברר, הזדקר, וזה 1,000 שביעי, 1,000 שמיני, לא יודע, יותר, יותר. בגלל שהאמת, 1,000 שביעי, 1,000 שמיני זה כנגד הענפים של אק. וכאן אנחנו מדברים על מקום גבוה, מקום גבוה מאוד, שכביכול המחשבה של המאציל ברוך הוא, הייתי אומר, לפני שעלתה, בגלל שכל י"כ זה מה שהרי אומר המחשבה, עלתה במחשבה. מה עלתה? עלה ברצונו לברוא את העולם. מה עלה ברצונו? ההא הזאת, הנקודה. זה מה שעלה ברצונו, ההא. ההא זה הנוגבה. זה ההא, זה כאילו, זה תרותא דלתתא, זה מה שהתגלה בעולם התיקון. בעולם גם כן של הקלקול, זאת אומרת בעולם הניקודין, הכל. אבל הנה התורה בלבד, יש תורה של רבי שמעון בר יוחאי, מדבר בהתחלה של הזוהר, של גליף גיליף ובתיארו, ומדבר על המציאות של לפני הבריאה, לפני הספירות, לפני כל מה שאתם יודעים, הכל. זאת אומרת, זה רק מבחינת, כאילו, מה זה גליף גיליף? הוא צריך ללמוד זוהר, כן? ללמוד שם את המפרשים, מחוקקים, מכינים משהו שעומד לבוא. אתה עושה חקיקה, גם לפעמים באפר אתה עושה חקיקה, ואתה שם את השלבונה שלך. אז אתה שם את היסודות, את האותיות. זאת אומרת, זה הכנה הדקה הזאת של הבריאה. טוב, נמשיך. וכן בסוף כל מעשה בראשית נחתם בשם י"כ, כמו כידוע בערב, לא, הנה הוא אומר את זה, להתחבר אחר כך בו"כ. זאת אומרת, כמו שאנחנו מכוונים בליל שבת, ויהי ערב, ויהי בוקר, יום השישי. אחר כך, ויחולו השמיים והארץ. זאת אומרת, פרק ב' זה כבר ויחולו השמיים והארץ. פרק ב', זה סיפור שאחר הבריאה. פרק א', בלבד זה מעשה בראשית, הוא הבריאה. אז יום השישי ויחולו השמיים, י"כ ו"כ. יום השישי ויחולו השמיים. אז י"כ הוא במעשה בראשית, בו"כ זה המציאות עכשיו, זה המציאות שהיא באמת המתגלית. אבל ההכנה שכל המעשה בראשית, בבחינת י"כ, זה מה שהזוהר מדבר על חקיק גליף גליפו בתירו אילה. אז תשאלו לרב שלכם, למורה שלכם, שיסביר לכם מה זה גליף גליפו. הייתי רוצה באמת שאולי כבודו יביא לנו הסולם, מה שאומר על הגליפה. האם הלך בכיוון הזה או הלך בכיוון של העולם הצילות או לפני שעמדו, בגלל שיש עוד תרועו, לא היו אוציות שעומדות. יש אצל מקובלים מציאות כזאת של האותיות עוד לא מתגלות, אבל נמצאות. והם בסוד גיליפו שיש צורתם. לכן,
צורת האותיות היא גדולה מאוד. הסופרים יודעים שכל העולם תלוי בהם. הצורת האות, צורת האותיות, הקטוחות, וכל מה שמתלווה בהלכות, איך, איך מגרדים ואיך לא בונים אות מגרידה, מהגרידה שלי, אני לא בונה אות, אלא היא נבנית דווקא בקום ועשה, ולא שעל ידי חקיקה יוצאת. טוב, נמשיך רבותיי. ואחר כך הוו"ק נחתם בפסוק ויחולו השמיים והארץ. וזה סוד הלב אלוהים. כלומר, רק בפרק א', יש לי לב אלוהים. דמעשה בראשית, שהוא בחינת ההין שזכרנו למעלה. האמת, ההין, בסוף, יש לי חמישה אותיות וחמישה דשם אלוהים. דנו באלוהים יש לי רק אות אחת שלה. אבל חמש אלוהים יש לי חמש. אבל פה השתמש רק בשתיים להסביר את מה שהסביר. כשבא הקו, אז עזרו ונתחדש כל המעשה בראשית. אז פה, באמת המעשה בראשית, של האדון ברוך הוא, של המעציל, שאפילו זה לא בורא, המילה בורא זה רק בשבירת הכלים, יש לי מושג של בריאה. ירדו הכלים לבריאה, אבל אני באצילות, פה אני לא יודע מאיפה אני. מה זה החקיקו הזה? מה זה הזמן הזה שיש מציאות של בריאה בלי שזה בריאה? מי יכול לעמוד? מי יכול לעמוד במושג הזה של גליב גיליפו? זה מרעיד, זה אי אפשר לעבור על זה. זה דברים שכביכול התורה עצמה יש, היא הבחינה של יודקה. דנו שאין שום מעשה בגלל שהמעשה שקשור לתורה, תראו מה שיש לנו היום, כן, מעשים, זה משהו אחר. המעשים האלה, המעשה הזה שנקרא, זה הסוד של וווקה. אבל הסוד של וווקה זה רק התינוקות. זה רק הסוד של התינוקות. התורה הזאת, שהיא בגדר מה מתלמד או נלמד, או אולי אמרתי שזה הסוד של הינוקה בזוהר. זה עניין של, גם בגמרא מוזכר הינוקה, העניין הזה של המפגשים של חז"ל, שהיו מוציאים דברים מהשרוול, שאתה לא יודע מאיפה בא לך הדבר הזה. וזה דומה מאוד לרוח הקודש. רואים שגם אלישע בן אבויה, הוא הרג את התינוק הזה, כן? כשאמר לו, תצילו איזה פסוק שהוא עומד לה, שהוא רשע, פושע, וסיפר לו את החיים שלו. אמר לו פסוק לי, פסק לו. אבל זה לא תורה שאנו מכירים. אולי בסוד הצירופים, דנו המקום של האותיות, ושהיו לפני שהצטרפו לאותיות אחרות. אבל על מה אנחנו מדברים, רבותיי? על מה אנחנו מדברים? על המציאות של החלל לפני שנכנס הקו. לפני שנכנס הקו, יש מציאות של החלל. והמציאות הזאת, אנחנו נראה, ראה הקדוש ברוך הוא שאין העולם יכול לעמוד. איפה? בדין הזה. זאת אומרת, מה, לא הייתה כוונה להכניס וווקה, את הוו, בתוך ה-, בגלל שכאן אנחנו נמצאים בלבד. אנחנו נראה באמת
שאברהם, זה הסוד של אור כזדים, שאברהם מתגלה, הוא מגלה את אביו, בשעה שהוא נמצא לבד, במקום שאין כלום. לא, יש מקום שלא נותן לקיום, זה האש. זה כל העניין של הדין הקשה. זה השח, קוש, נמרוד. דיברנו קצת על זה, אבל נראה יותר במאמר רשע בסופה. טוב, נמשיך עכשיו, אנחנו בתף לעצלנים ולבטלנים שבאים מאוחר, בתף קוף קו ג', אז 4 שורות לפני הסוף, 5 שורות לפני הסוף, ואחר כך כשבא הקו, אז חזרו והתחדשו, כל מה התחדש, כל מה זה בראשית, בסוד שם הוויה, בבינת ווקה, בסוד מצווה, כמו שאמרנו, רק ווקה יש, ומצווה זה היודקה בהדבש, אין לי משהו אחר, היודקה הוא לא אמיתי, גם אחר כך, הוא רק בחינה של יודקה. אז גם שם הבעיה של היום, לפי הרמח"ל, זה, אין חידוש כזה. הוא לא היודקה. הוא לא היודקה אמיתי. היודקה זה מה שהיה, זה הרצון שלו. זה החוכמה ובינה דלה יצדע. זה היודקה, זה חוכמה ובינה דלה יצדע. שיצדע כמובן בעולם הבא. שאתה תקום מכלום, שאתה תהיה בתחיית המתים, ואחר כך. אבל אחר כך, אחרי, כשירד הקו, אז נעשו הדברים בווקה. וזה שנאמר ביום עשות אדוני, אלוהים ארץ ושמיים. אז זה כבר בפרק ב', ועד יש לי השם אלוהים. אבל פרק הלב, אין לי יודקה ווקה. יש לי רק את הווקה. אבל ברמיזו יש לי, איפה? בפסוק האחרון של יום השישי, יום השישי, ראשי תיבות יודקה. הפסוק הבא בפרק ב', ויחולו השם, כאן מתחילים. מה שאנו קוראים, הסתיימו, מתחיל המעשה, אבל הסתיים משהו בבחינת מחשבה. וזה, כי לא היה יכול לעמוד באותו המציאות. וזה, כי לא היה יכול, למה באמת, רק אחר כך נעשה, כי לא יכול לעמוד באותו מציאות של החלל לבד. וזה מה שאמרו, ראה הקדוש ברוך הוא שאין העולם יכול להתקיים בדין. זאת אומרת, החלל המצומצם. אז הנה המציאות, שאלה ששאלתי בהתחלה. האם יש מקום שמדבר על החלל המצומצם לפני שהגיע הקו? כמה מחכים? היינו חושבים שזה אוטומטית. יש חלל ויש קו, זה כך מתנהלים. לא. ראה הקדוש ברוך הוא, כאילו התעלה שמו, ראה במחשבה, אנחנו הכל במחשבה עכשיו, או שלא הולך, לא התקיים העולם, חוץ מאברהם. לכן בעבריים, הוא הקו, הוא אברהם, עכשיו מתקיים העולם. בלי האמונה, לא מתקיים העולם. בלי אברהם, אין עולם. התקלה בעבריים, אלא באברהם. אבל מה זה החלל הזה? זה עקדת יצחק. אנחנו נראה את הכל, איך הרמח"ל מסביר את התורה הזאת, הראשונה, התורה של יודקה. זה התורה של האינוקה, האמיתי, האמיתי דנו של הקבלה, של הזוהר. זה אף אחד יכול לעלות את הדברים כאלה. אני חוזר, וזה כאילו היה יכול לעמוד באותו המציאות של החלל לבד, והוא צריך לשתת בשיתוף בדת הרחמים, שהוא הקו, מי זה הרחמים? זה אברהם, זה החסד, זה הקו, והיינו שהתחבר הקו עם כל מה שהוכן בחלל. זאת אומרת שיש הכנה בחלל, איזה הכנה? גליף גליפו בתירו הילאה. זה ההכנה. כל זה רבי שמעון ברוך הוא הסביר לנו את זה. זה המאמר הכי גדול שלך. הגליף גליפו הזה הוא ההכנה שרשב"י מזכיר אותה בדף ט"ו בזוהר בראשית. והיינו תחילת הזוהר, והיינו שחיבר הקו עם כל מה שהוא חם בחלל בסוד הגילופין שהזכיר רשב"י,
כבר פירשתי מעניין זה במקום אחר, ואנחנו נראה, האמת, שתי מאמרים דומים מאוד, מאמר רשע בסופה הבא, לא הבא, סליחה, בסוף, כמעט בסוף הספר, ששם מדבר על אברהם, יצחק ויעקב, ואת הסיפור בהגר, וכל הסיפור בתורה של האבות, וקו רשימו ואק, קו רשימו ויעקב. כאן רק קצת הוא מזכיר, ו-12 שבטים זה ה-12 פרצופים. ורחל ולאה מסביר את כל הסיפור של ספר בראשית כהספר שמדבר על המחשבה של הבורא הראשונה, לפני שברא את העולם. אז אנחנו נמצאים בבחינת נצחיות. כשאוהבי ציון מדברים על ארץ ישראל ועל עם ישראל, שזה עם נצחי. זה לא בלה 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 בלה, זה לא דיבורים בעלמה. הרבה אנשים חושבים, טוב, זה פילוסופיה, זה... לא, מי שמתבונן, יש לנו חלק כזה במחשבה, שזה לא רק מילה, פתגם או מדרש, הישראל עלה במחשבה. תורה עלתה במחשבה, הסתכלו עלתה... זה המחשבה הזאת. מה יש לנו במחשבה הזאת? שנברא לפני הבריאה. התשובה. זו התשובה גם כן, בגלל שאין מצב כזה. זה מצב כזה שאדם, שרבה מוחקים לו את החובות שלו. עבורנו דבר. אחרת זה חוב בזוהר, אז בארמית זה חוב. אז חובין, חובין. אז איך, בגלל שעשת תשובה, מוחקים לך את כל החוב? כל הזמן שנתתי לך, עכשיו אתה... שאלו לתשובה. שאלו לקבוכו חותם העונשו. שאלו התורה, לא, שביא קורבן. שיקבל איסורים, שיקבל מכות, מה? ככה? שביא לפחות כסף. לפחות. לא כסף ולא איסורים, זה לא הולך. לא, לא, ישאלו לקדוש ברוך הוא. תורה עברתה, גמרנו. הנפש החוטאת היא תמות. צריך למות. לא, נחפה, אז תורה באה, עם מה? עם כפרה. אבל החוכמה אומרת, כמו שבדין אומרת, תשמע, גנבת, תשלם, רק אתה צריך להגיד, צריכים להרוג אותך. מה שעשית, יעשו לך. מה? לא. יש תשובה. יש תשובה. כאן צריך להגיד את התשובה. למי שהיה בשיעור, שעשינו הכנס של ראש חודש על התשובה, שהזכרתי את אני, קצת, לא נתנו לי כל כך לפרש, אבל זה העניין של התשובה, שהיא למעלה מכל דבר, למעלה מכל רקיע, למעלה מהתורה. זה קצת קשה האמת, אבל עוד חזון המועד. וזה כי לא היה יכול לעמוד באותו מציאות של החלל לבד. שום דבר לא יכול לעמוד. הבריאה לא... המעשה בראשית לא יכול לעמוד. והוא צריך לשתף בשיתוף ומידת רחמים. כלומר, יש לפחות מעשה בראשית של הקדוש ברוך הוא, דבר שבפוטנציאל קיים, אבל לא יצא לאור, בגלל שאי אפשר שיתקיים. אבל על ידי הקו, שחיבר הקו עם כל מה שהוכן בחלל, בסוד הגילופין, אז יש אפשרות. לכן רשב"י מדבר על גילופין. חוץ מהמאמרות שנברא בהם העולם, יש גילופין. חקיקות בחלל. ותדע שעד שבא הקו היה יכול רק בסוד יצחק ויעקב. ובבוא הקו היה הכל בסוד אברהם וישראל. טוב, כאן הוא... הניח פצצה והלך, ואתה עוד יחה בזה סודות לא נבנעים. ואנחנו לא נבין את הכל, רק כשהמאמר של הרים הצדי, או המקביל שלו, דיינו, מה שיש בדיבה מרום, רשע בסופה, כשהסבלנו את הרשע הזאת. בינתיים אנחנו צריכים להבין שאברהם הוא הרבה יותר מקו. אבל... לצורך העניין,
הוא קו. אז איך אפשר שיש לי חלל לפניכן? כאילו אני אומר, יש לי יצחק. כן, בדיוק, יצחק הוא האבא של, אפילו יעקב אני צריך. כלומר, יש מציאות של יצחק, במילים אחרות, של דין. יש, היה אש, לא, הנה האש והעצים, אלוהים, אלוהים, הרי אנחנו נראה את הפירוש של הרמח"ל, מה זה האלוהים הזה? יראה לו, עשה בני. עכשיו, כאן היצחק הזה, הוא מראה על הרשימו. אבל באמת, צריך להגיד, הרשימו המתוקן. אבל עוד חזון המועד, אני רוצה לחדד עכשיו, רק לקבל את המושגים, ואחר כך נראה בהדרגה. אז, לפני שבא הקו, לפני שבא הקו, המציאות הזאת, לכאורה, יצחק, נמצאים כאן בסוד יצחק. ויעקב, לא ישראל, יעקב. כשבא הקו, אז יש לי עכשיו מהפך. זה התורה הראשונה, כן? אנחנו מדברים על התורה הראשונה. כשבא הקו, אז יש לי עכשיו אברהם. וכמו שנראה, הקו עוקד בשלב מסוים בגיל 37, עוקד את יצחק, קושר אותו את הדין, שלא ישתלט, גם שהוא לא משתלט, הוא הרי עוד כפוף. אבל המציאות הזאת הוציאה את יעקב. וירא את המקום, הנה מרחוק, ויפגע במקום. וירא את המקום מרחוק, וירא את יעקב, אומר הזוהר. הזוהר אומר, כשראה את המקום, ראה את יעקב. איפה? עקדה זה יעקב. כאן זה הברכה על התולדה שלו. אבל עכשיו זה מבלבל לנו את הראש. איך יש לי כאן? כן, הקו זה הקיום, אבל יצחק ויעקב, הייתי אומר, היעקב אשתם יושב אוהלים. זה בדיוק כמו יצחק, מה אתה עושה? אין לי עסק עם העולם, אני לא רוצה שום דבר. תן לי להישאר פה באוהל שלי. אם אני אצא, אני אמות. לא, לא, תגנוב. יותר מזה, אנחנו הולכים לגנוב. וזה רבקה. ואנחנו נראה שרבקה היא בעצם, הכניסה של רבקה ויצחק, זה הרשימו. וכן, ויעקב הרשימו מתוקן לגמרי. יש כאן דברים גדולים מאוד להבין, גם את העקדה וגם הכניסה, ששניהם נכנסים למצב של תנור. שניהם, כן. זאת אומרת, שאתה נכנס למצב שאתה מעדיף למות. אתה מעדיף לא להיות. וכאן, דווקא ההוויה שלהם, זה ההוויה של ישראל. זה אברהם. ישראל. דרך אגב, בשניהם לא יקרא שמך אברהם, אלא יקרא שמך יעקב. טוב, והנה ביות הדין, תו קוף קו דלות. עכשיו, נתחיל ביצחק. הנה ביות הדין מתחזק בסוד העיבור לבד. מה זה עיבור? העיבור אמרנו זה חלל. זה חלל מצומצם, זה הוא קרא לו כבר העניין של עיבור. ויניקה זה התורה שמתגלית, זה החקיקה. אבל החלל בלי חקיקה, בלי התורה, אז הוא בסוד דין בלבד. זה העולם. זה העולם איכשהו. זה בסוד עיבור. מה זה עיבור? דין קשה. דין קשה. אין מוחין, כלום. רק קיום. אז נמצא סוד יצחק. בפש לך כל על הסדר, כי יצחק הוא האב. הוא האב. הכוונה זה ביחס ליעקב, כמובן, אבל האב הוא בניו.
בבחינת אב, כן? לא בבחינת בן. למה ידרוש יצחק בבחינת בן, כן? אבל עכשיו בבחינת אב. ובניו יעקב ועשיו, עשיו בנו הגדול, ויעקב הקטן. וזה כי הנה כבר שמעת סדר התפשטות האלוהים שנגלו שם, כן? דיברנו על שתי אלוהים ועוד שלוש, חמש סוף סוף בסוף, שהם מתפשטים להרבה חילוקים. אמנם ההי הזאת, כן? התפשטות היותר עיקרית הוא הבן. דנו 52 שם בן, לא, סליחה, הבן הוא הבן שלהם, הבן דאלוקים, ראינו את זה. כי הוא התפשטות השם עצמו בכל מדרגותיו. כן, ראינו את זה, תסתכלו. בהערה 752, הערה 752, ראינו את זה, למי שלא יושן ומי שנמצא, כן, שלוש שורות לפני הסוף. כמה בחינות של אלוקים יש? יש בחינה אחת של 52 אותיות של אלוהים. איך? רצה לומר, שלוש שורות לפני הסוף, בהערה 752, כן, עמוד תו קוף קו, רצה לומר, ה' אותיות אלוקים, י' ג' אותיות של המילוי של אלוהים, ודל אותיות, 34 אותיות, של המילוי של המילוי, הרי בן וכו'. אז יש לנו פשוט מלא ומלא, שזה מספר האותיות. נעזור, אצלנו, ששם בן, זה גם שאנחנו מכירים שם בן, מה זה שם בן? שם בן זה יותקב אבקה במילוי העין. לא, אבל זה גם כן, בבחינת אלוהים, זה האותיות, זה מספר האותיות. כי הוא ההתפשטות עצמו. השם עצמו, בכל מדרגותיו, ושאר הדברים הם תפלים לזה. וזה כי בחינת יצחק, כמה בגמטריה? 208. זה ארבע פעמים בן. זה ארבע פעמים בן. כן. 208. ואלה ממש הם כל מדרגות הדין במספרם. והוא סוד חרון אף. ומאלה, זה חרון אף, ומאלה משתרשים כל הדינים. הכוונה, אנחנו מדברים רק ארבע, כן? ארבע פעמים בן, זה הכל הדינים. ואלה קולים בעצמם כל שאר המניינים. ונחשב, כלומר, השם בן הזה, ונחשב היותר עיקרי. דהיינו, יצחק. ומתפשט ממנו, כלומר, מהשם הזה, כאילו יש לי ארבע אלוקים, כן? השם המתפשט ממנו, ארבע פעמים בן, סליחה, שני לו במדרגה, והוא עשיו. קצת קשה, אבל כתוב בנו הגדול, בנו הבכור, עשיו. וגם בגמטריה שלו הוא יותר. שעשיו, שהוא בגמטריה, הדלת אלוהים עצמם. כלומר, יצחק הוא בעצם רק דלת בן, שהוא בחינה של אלוהים. אבל אלוהים עצמו, ארבע פעמים זה עשיו, ארבע פעמים אלוקים זה עשיו, גמטריה 366. כולם ביחס, סליחה, ועם הלב אלוהים, מספר לב של ההין, וזהו בנו הגדול, אז אפשר לקרוא לו גדול. בגלל זה. כי אחר כך יש יעקב. אבל למה קרא לו שני במדרגה? כי אחר כך יש יעקב שהוא... כן, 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 יצחק, בטח, יצחק, עשיו, באמת על יעקב. כי התכוונתי ליעקב שהוא קטן, הוא באמת, הוא קטן יעקב, למה? יש לו רק בית אלוהים בלבד. 86 כפול 2. עשיו זה ארבע אלוהים.
אז גם ביעקב יש ודין, אבל הוא משתלט על זה. כן, הוא קטן, בסוד מי יקום יעקב כי קטון הוא. אך לפעמים הוא בית פעמים יעקב, אז הוא שווה לעשיו. יעקב יעקב, פעמיים יעקב, אז זה ארבע אלוקים, והוא כולל גם כן כל הדלת אלוהים. והוא בגימטריה שסד, השטן, לעמוד נגד עשיו שהוא השטן האמיתי. ונמצא שזה כל העניין, שליטת יעקב על עשיו. כי אם הוא יעקב פעם אחת בלבד, אז עשיו הוא הגדול. אבל אם בית פעמים יעקב יעקב, אז הוא שווה אליו. בגמטריה, כן? וגם, כנראה, גם בכוח. אך עדיין הוא מתגבר עליו. כי אם עומד בסוד, זה לעומת זה, יפה, הכוונה זה לא מתגבר להפיל אותו לגמרי, אלא זה לעומת זה עשה אלוהים. אחר כך בכוח אברהם, אז התגבר על ה... כלומר, אנחנו זקוקים לעולם התיקון, לתורה, לבב הזה שתיכנס, דיינו אברהם, שיכנס לעניין, וסוד זה מה שאמר לו יצחק ליעקב בנו, ויתן לך את ברכת אברהם. ברכת אברהם. אז הברכת אברהם הזו מאפשרת לו להיות עירה זרעך את שער אויביו. אז אתה יכול לירוש, לקחת את כל הירושה, והיית ירשה, והיית אדום ירשה ליעקב, וכל זה אפרש עוד לכמן. מה הוא הסביר פה? בינתיים שיצחק, יעקב ועשיו כולם רשימו, אלא בשעה שאברהם מתחבר, דיינו הקו מתחבר דווקא ליעקב, יכול להיות שזה אותו הלילה שרמזו במדרש שיעקב היה עשה, כמו שאומרים, אזכרה לאברהם אבינו, עשה לו ירציאת עם העדשים, לא יודע, הייתי נמין האדום, האדום הזה, מה פתאום, למה יש אנשים? סתם, נראה כמו מדרש שתופס בשערות, מה זה האנשים? לא, אלא יש כאן פדה, יעקב, שפדה את אברהם, אלוהי יעקב, אז יש כאן ההתקשרות של יושב אוהלים של יעקב, שבזמן מסוים, אז הוא מבין שצריך לקחת את הבכורה. אז הוא גונב לו את הבכורה, הוא אומר לו, אני לא אתן לך, אז שתתן לי את הבכורה. עכשיו תשכחו את רבקה. לא עשתה כלום רבקה, פה זה אברהם, זה יעקב ועשיו. שניהם בבית. אתה רוצה לאכול, תשלם. איך? גם זה בצד הדשמיא צריכים להבין את המקר וממכר הזה. ומה הוא רוצה בדיוק? לקחת לו את מה? את הברכה. את הברכה. בכורה זה הברכה. לקחת את הברכה. של... אז הוא כבר הזמין את הברכה. מכוח התורה הזאת הוא ידע מה לעשות. אבל בלי לדעת בדיוק, בגלל ש... איך עושים את זה, הוא לא יודע. זה כמו העולם התורה. הוא יודע שאנחנו נשתלט על העולם כולו. אבל אף אחד לא יודע איך יהיה דבר כזה. האם צריכים ללכת שם עם טנקים, או עם מטוסים F-18 או 19, איך? לא, אף אחד לא יגיד לך. איך עושים להגיע בית המקדש? בסוף כן יהיה, אבל אף אחד לא יודע. אבל צריך לקחת כן את הירשה הזאת, כן צריך לקחת. ואם אין התחבולה הזאת, או יותר נכון, האברהם הזה, שמתחבר אל יעקב, אז אין לנו לא ציון ולא הר המוריה ולא שום דבר. וזהו ביער. רק תקבלו קצת ממש יראה מהעיון הזה. עכשיו לענייני דיום אנחנו בראש השנה עוד מעט. אז זה עוד שדיבר על עיבור. מה זה עיבור? עיבור זה המציאות ש... לפני הלידה, לפני שמתגלה. הרי דיברנו על יניקה. בתולו, כלומר יניקה זה כאילו הערה.
זה הערה שנמצאת לתינוק. דיברנו על זה בשיעור לפני, וחזרתי על זה שבוע שעבר. זה הערה שמקבל הילד, דהיינו, הלא עומדים תורה בלי, לפני בר מצווה. הנערים שיש להם כוח, זה העניקה בעצם. זה לפני המצוות, לפני הגדלות. הוא קטן. גדלות זה משהו אחר, זה המעשה. אז זה הבחינה הראשונה שמאירה בצמצום, שמאירה כאן בעולם הזה, אמרנו, זה תינוק, הילד הזה. בבואי ניקה בסוד היות כמאיר ליעקב. אז יעקב בעצם הוא תינוק. אז מה זה התורה שלו? אז כאן אפשר עכשיו להבין באמת את התמימות של יעקב, כמו הקירובים, כמו התינוק הזה, עם פנים מאירות, מזהירות, כמו... זה יעקב הושב אוהלים, לעסוק בתורה, שממנה זה יודקה, ונתקנים הדברים, וכל זה סוד יום ראש השנה ויום כיפור. היום הרת עולם, אומרים כן בראש השנה, היום הרת עולם, אבל זה לא עולם שאתה מבין. אפשר, האמת, יש כמה הבנות, אבל ההבנה, אחד מהבנות, אין גדול מזה. איך הקדוש ברוך הוא חושב על העולם לפני שיוציא אותו? אבל זה חקיקו, או במילים אחרות, כן? וכל זה הוא סוד יום ראש השנה. כי ראש השנה סודו עיבור. סודו עיבור. היום הרת עולם, כתוב. ואז מתעורר הדין בסוד יצחק. קוראים את העקדה, דרך אגב. גם כן, ביום השני. אבל כבר מדובר על כל הסיפור כולו. על הפקידה של יצחק. הפקידה של העולם. בשם פקד יצרה, זה הפרשה של יום ראשון. ואז מתעורר הדין בסוד יצחק. ועשו, אז כאילו, סליחה בעשר, וכאן כאילו, אמרו, ראה שהעולם לא יכול להתקיים בדין. מה עשה? תביאו שופר. כאילו, עכשיו, אם אני אזכור, לא, לפני שאזכור את בריתי, כן? אזכור את החקיקו הזה, לא יודע, את הצמצום, בוא נגיד, את העיבור. את העובר הזה, איך יהיה העולם שנה הבאה? בלי הרחמנות של אברהם, של הקדוש ברוך הוא, של התורה, של המצווה, אז אין עולם. זאת אומרת, צריך להגיע לראש השנה עם הנקודה הזאת, שבלי בלי מתן תורה, צריך להגיד. אבל לפני, ביאתו של אברהם בעולם, ברכת אברהם, לא, אין עולם. לא יכול להתקיים, בגלל שזה ראש השנה, זה הקדוש ברוך הוא. בקיצור, ראה שאין העולם יכול להתקיים בדין, זה ראש השנה. כי ראש השנה סוד עיבור, ואז מתעורר הדין בסוד יצחק. ועשיו חושב להתאחז בו. ועשיו חושב להתאחז בו, בסוד, כלומר, בא שטן ויבוא גם הוא עמהם. כן, ככה כתוב. אבל מה יש לו עשיו? לתפוס אותו, לא לתת לו לבוא לעולם. הגמרא אומרת, רוצה לרסק לו את הראש. מה זה, נשתתו מבטנה, והתרוצצו. מה זה התרוצצו? מה אומרים חז"ל? רצה לרוצץ לו את הראש, ברגל, לפרק לו את הראש. עשיו רוצה לפרק את הראש של ישראל. אוחז לו את הרגל. הנה האחיזה של הרגל. עקב עשיו, הנה. ואם כן, מה שכתוב באיוב שם, בזוהר גם כן מוזכר, ויבואו בני האלוהים. מי זה בני האלוהים? זה עשיו, זה ארבע פעמים בן. בני אלוהים להתייצב, ויבוא גם השטן עמהם, שהם דלת בן, שסודם יצחק. כן. סודם יצחק.
ואז גם השטן. יצחק זה הקדושה, דלת בן, זה הוויות. אבל השטן זה בפינת אלוהים, והוא בא גם כן, אותה גמטריה. והוא השטן, דלת אלוהים. דלת בן, דלת אלוהים. איך כתוב שם? לנסה לבני קורא מזמור, כל העמים תקעו כף. אחר כך, עלה אלוהים בתרועה, אדוני בכל שופר. שם יש כמה פעמים שילובים של הוויה ואלוהים. פני יעקב, הנה, פני יעקב סלע, כך פני יעקב. אז כאן יש העניין של את הפנים, ואפשר להביא גם כן את התורה, ראיתי אותך כראות, איך אמר לו יעקב, ראיתי פני אלוהים. מה אתה רואה? אז כשואלים, כשאנחנו היינו קטנים, גם עכשיו קטנים, מה, יעקב ראה את עשיו, ראיתי פני אלוהים? מה זה חנופה הזאת? לא, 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 זה אלוהים. עשיו זה אלוהים, מה שאנחנו רואים כאן זה אלוהים. אז ראיתי אותך עכשיו, אני רואה את כל האלוהים עכשיו. ואומר את האמת, אלא שיעקב הוא בחינה אחרת של גם אלוהים וגם ישראל, כמו שנראה. על כל פנים, השטן זה דלת אלוהים, וזה סוד והיא כי זקן יצחק ותיכן העיניו. זה הדין, ותיכן העיניו, זה שבירת הכלים, גם כן הארי אומר, ותיכן העיניו הזה. אבל פה אנחנו מדברים על הצמצום, על החלל המצומצם, שהוא החושך של עשיו. אבל שהוא החושך של עשיו שאמרנו למעלה, ולכן אז ויקרא את עשיו בנו, ויקרא את עשיו בנו הגדול. מה עשה? אנחנו עכשיו ביום כיפור, בוא תיקח שני תיישים, תייש אחד נזרוק אותו, ותייש אחד ייכנס בפנים. זה גורל השם וזה... אז זה קורבן, זה מה שעושה עכשיו. אבל למי מבקש לעשות את זה? מעשיו לעשות את כל הגורל, את כל השעיר. לקחת את השעיר. אבל מי זה שעיר? זה עשיו, הוא השעיר. זה לא יעקב. ומה עושה רבקה? אז הבנתם שפה צריך לקחת את הירשה, כמו שאומרים קוט קוט קוט, זאת אומרת, ללכת, וגם עם כל מה שעומדים להפסיד בגלל ההסתכלות של אומות העולם. כמו שמסביר הרבן המוזג, מסתכלים שאנחנו בוגדים, אנחנו שקרנים, בוגדים. למה? כתוב בתורה שלכם שאתם בוגדים, תסתכל על אבא שלכם. הגמרא בעבודה זרה אומרת, הנה, סבא שלכם רמאי. סבא, ככה בעבודה זרה. אותו סיפור שם, הגמרא מספרת על אחד בשבעים שנה היה סיפור שלוקחים אדם גדול, חזק, ואדם שיש לו רק רגל אחת או רגל אחת שבורה וכי, ושמים אותו קטן, רזה, ו... אז זה עשיו, זה למטה, זה הגיבור, ויעקב, ושמים לעשיו, בפנים שלו, לאיש הזה הגיבור, זה משחק, היו עושים פעם בשביל שנה ברומי, ככה כתוב, שמים לו קרקיפלו של רבי ישמעאל. האור של רבי ישמעאל. זאת אומרת, מה שאותה ביתו של קסא התאפתה בו, ולפני ששחטו אותו, אז לקחו לו את האור ועשו מזה פנים של רבי ישמעאל. היופי, כל כך היה יפה. והיו משחקים. מה משחק? תראו השקרן, תראו הרמאי, מה הועיל השקרן? לבגוד ולשקר. הנה, מי יש לו את כל הירושה של העולם? מי יש לו את כל הכסף של העולם? אנחנו. בזמנם. לא, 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 אף אחד לא חשב מה עתיד להיות, ועוד לא ראו את הכל. זה רק התחלה. אבל אז, מה היה בעם ישראל? שקרן. אז אומר רבי בן המוזג שבאמת יש...
לא חושב שזה רבנו, זה כפי שגדלו, זה גם ספר בצרפתית על אומות העולם של קפלן. הוא אומר שהנה, תראה, נתנו להם, התורה נותנת להם, לא צריך, עכשיו כשיש לנו את הביאור הזה, לא צריך לפחד, אלא יש לנו עניין כן לקחת את הדרך שלכם, להיות בעקבות יעקב, בעקבות עשיו, כדי להחזיר משהו אמיתי, להחזיר משהו, לתקן את העולם, מה שאתם לא יכולים לעשות. יצחק חשב לתת לו את העולם בברכה, תיקח את הארץ הזאת. זה אוהב את השמיים, ניתן לו את השמיים. לא, תיתן לו גם משמני הארץ. תל השמיים ושמני הארץ. לשני תיתן לו רק שמני הארץ. כך היה. אבל השמיים זה... אבל הם עכשיו גנבו לנו, עשו מידה כנגד מידה, לקחתם. גם ניקח לכם את התורה. אז לקחו את השמיים, רוצים לקחת את השמיים. לקחו את האלוקים שלהם. הבנתם? אז זה לא פשוט. זה ככה צריך לראות את ה... גם ההיסטוריה שלנו, וגם, אתה אומר, התיקון. בהסתכלות הזאת, שכאן זה מלחמה, הייתי אומר, שעשיו ויעקב זה תאומים, זה אותו דבר, זה אותו עניין. אלא מאיזה סיבה כאן יעקב הופך להיות משהו? הופך. חוץ מ-DNA, שהוא אותו דבר, כן? אבל יש משהו שעושה את המהפך. בני, זקן יצחק, זה העשיו. ויקרא את עשיו בנו הגדול, כי בחינה זאת גדול. בחינה זאת הוא גדול. ואז החושר רוצה לחסות בסוד, בכסל יום חגנו. והנה ראש השנה. החושר רוצה להשתלט, בגלל שזו המציאות הראשונה. ואז צריך לעורר השופר. מה זה השופר? זה יודקה, זה אברהם אבינו, ויער. איל, בסבח. והנה עקדה, הכל מתחבר פה. אז צריך לעורר השופר, שהוא סוד המוחים של אבא ואמא. יודקה, כלומר אנחנו מעבירים משהו כבועה בכוונת בכוונות הזו, השופר. מי שרוצה לראות למטה, יראה איך השמות יודקה באים משתי שמות אלוקים, יודקה ואלוקים. מצד אחד זה דין, מצד אחד זה מוכין, צריך להבין מה הבלבול הזה. אני ממשיך, היות שכבר בתארך הזמן, יעקב, וזה לתת כוח ליעקב. רבותיי, השופר זה הפנימיות. צריך לעורר את הפנימיות בראש השנה. הפנימיות הכי גדולה והתמימות של התינוקות. כדי לקבל את הפנימיות הזאת. התינוקות חושבים שזה משחק. ואנחנו מתגברים במה? מי שלא מתקבלה. הוא מתגבר עם מלאכות, האם זה שברים או תרועה, הוא צריך לחזור, שברים תרועה, לא, זה לא ככה, צריך לחבר ביניהם, זה ביחד הולכים, לא, כל הבעיות שלנו, זה, אתה אומר, עם כמעט בושה, אם לומדים את הכוונות האלה שהמוחין דנו, הערה הזאת של התורה, שצריכה כחוק לישראל הוא, זה המשפט. לאלוהי יעקב. כלומר, כאן יעקב עשה לנו את התיקון הזה. הגם שדרך אגב, התרועה זה יעקב. זה יום תרועה. אז שופר זה יעקב. לא, אבל יש לו את השברים, זה יצחק, זה ה... הוא סוד המשפט, סוד הדעת, שאמרנו, שמתגלה ביניקה. זה פלא, אנחנו, הערה הזאת היא קטנה, אבל יחסית. כן, סוד הדעת שאמרנו, בגלל שבגדלות מה יש לי? יש לי חוכמה ובינה, וביניקה יש לי רק דעת.
ראינו את זה. בעיניקה יש לי רק הדעת. תסתכלו, בתו קוף קף, למי שהיה פה ומי שלא יושן. בקטע השני, בקטע בפרש לך אתה שעשה, כי אין שם אלוהים הגימל של דעת. כן, נאמר לאומות המשפטים בעל ידעום, ונאמר לאומות. משפטים על ידעום בגלל שכן שם אלוהים, ורק כאן התגלה יותקה של אלוהים, בסוד העיניקה. וגם כאן נגלה אלוהים דדעת, וסוד זה כי יותקה עולה תדבב, והוא עצמו תו אותיות שבגימל אלוקים, אבל הרבי, וסוד זה כי זה יותקה במגילוי יותקה דהוויה שהעיר ברשימו הזה, לתינוקות, כן? וזה היותקה עצמו. אז הדעת זה היותקה הזה. הערה של יותקה הזה זה הדעת. כן, וזה שמי לעולם עם יותקה זה שעשה. ואז נגלה יותקה באלוהים, בהתחלה זה אילם, בהתחלה זה אילם. ויש יותקה נעשה אלוהים, ונגלו ג' אלוהים בסוד תואותיות וכו' וכו'. טוב, צריך חזרה, נחזור לענייננו. דעת זה בעצם מה שמאיר. לכן מה אמרו רבותיי? מה אמרו חז"ל? שופר זה מלאכת מחשבת. זה לא... זה חוכמה, זה מלאכת מחשבת, זה חוכמה. וזה חוכמה, אומר הזוהר, וכי הגויים לא יודעים, אשר העם יודעי תרועה, וכי הגויים לא יודעים. מה זה יודעי תרועה? אז הזוהר הוא נכנס לעניין הזה, ואנו מבינים בזה שכל הכוונות של השופר, של האריזה, זה היודעי תרועה. כל האריזה זה לא יודעי תרועה. זה רק הסטארטר כדי להיכנס למחשבה. להיכנס למחשבה הזאת של היודקה. זה רק כביכול הבחינה של ההכנה, ההכשרה, וכל... זה מה שאמר פה, בעל שם טוב, לאחד מ... אני חושב, המגיד, שאמר, וכי מה, שאתה איבד את הדף שלו, של ה... אתה חושב שהדף שלך זה זכה אותך לכל הכוונות? מאה כאלה ולא תעשה שום דבר. למה? לא, זה רק רשימות, זה רק רשימות של, של הכוונה. רק כדי שתתעורר לכוונה האמיתית. אבל אנחנו לא מבינים מה זה היודע הזה, אבל זה הדעת, זה הערה של הדעת, אני אומר, בתמימות. זאת אומרת, יש דעת של הינוקה הזה שדיברתי עליו לפני כן. הוא מקבל דברים לעשות, ואומר דברים כאילו, השם יודע תורה, זה יעקב. זה יעקב אשתם. זה בית יעקב. סוד המשפט של סוד הדעת. שאמרנו שמתגלה ביניקה, והוא סוד, ולכן יחכה השם לחנונכם. אולי כאן ביחכה הזה, כי אלוהי, כי אלוהי משפט השם, שהם איסורי הגלות, פילי פלאות. אנחנו מחכים, מחכים, איך היהודים עמדו על כאן, איך לא להפוך כופר, איך? עם כל הגלות, ובפרט שלא נראו, רק למי, טוב, לא נראו לטמבלים, הניסים והנפלאות, אלא מעמידים את הכל בדרך הטבע. אבל גם זה, דרך הטבע, גם כן, היא שלו. הקופנים, הגלות, גם ראינו את זה, אם אתם זוכרים, בהתחלה, והציפייה, זה התועלת שלה. הציפייה של הכיווי לאדם שמקווה, זה הכיווי, התקווה שאדם מקווה כל הזמן בקדוש ברוך הוא, וגם זהו, אין תוחלת כבר. ומחכים. וזה בדיוק ראש השנה. שאנחנו לא יודעים מה יהיה אותו טוב, מה... אנחנו מקווים רק לטוב, שכך יהיה טוב מאוד. כך יצא נפלא המשפט שלנו, של כל עם ישראל. וגם שהיו שנים שלא היה כל כך...
זה האמונה, זה הביטחון, וזה המתנה. המתנה זה הערה, זה כמו התינוקות האלה שלומדים תורה. הם לא עושים את חשבון, הם לא עושים חשבונות. זה העניקה, זה מה שקורה בזמן העניקה. מה דוד המלך אמר? כתינוק על שדה אמו. זה השדה אמו. זה הערה הזאת. על כל פנים, כי אלוהי משפט, הפסוק הזה בישעיה מדבר על איסורים של הגלות, והם קופים. האיסורים בעצם קופים וקופתים את הסתרה הרעה. ואז נעשים הגבורות בסוד שסה, שהוא בחינת יום כיפור, ואחר כך זורקים אותו בחוץ. נותנים לו גבורה. נותנים לו תגבורת, 10 ימים, אז תיזהרו רבותיי. אמר לנו הקדוש ברוך הוא, תיזהרו בניי. בעשר ימים אל תצאו יותר מדי, אל תקראו שום דבר חוץ מתורה ומצוות, אל תעשו כלום. למה באותו זמן? אני נותן לו גבורה, נותן לו קטרוג. הוא חושב שזה לקטרוג, לא רק כדי לתפוס אותו, שיתפוס מעמד ויצא לחוץ. על כל פנים, כאן אנחנו נכנסים לעניין חדש, אולי אפילו השורש של הסתרה אחרה, או המהות של הסתרה אחרה, שרוצה להידמות, והיא דומה בכמה דברים, כמו השעיר, כמו שאנחנו דומים, כביכול השעיר לשם, הוא דומה לשעיר השני, אלא הטוב שברע. ומה זה עשיו? זה הרע שבטוב. זה מה שצריך לצאת ולהוציא אותו מחוץ מהקודש, מבית המקדש. צריך להביא את שניהם בית המקדש. אחד נכנס עד לקודש הקודשים. זה הטוב שברע. תסתכלו בכוונות שם על יום כיפור, על הדם הזה, ויזה את דמו. הדם הזה של עשיו. סליחה, כן, הדם שלו של עשיו. החוץ, אין לו כאלה. לא, אלא... זה לשם, זה העז הזה, כן, השעיר הזה. זה הבנים של אהרון. לכן קוראים גם כן, זה המיטה, מוות, זה כל ה... היום שאין בו דין, היום שאין בו, סליחה, שאין בו... שטן. אבל 9 ימים הוא נמצא פה, השטן. מראש השנה הוא מחכה ליום כיפור. הברחת אותו, אבל זה כיפור שיגמור אותו. שעשיו אין לו אחיזה בו. וזה סוד גדול מאוד. עכשיו יסביר לנו באמת איפה אין האחיזה הזאת. אני אגיד לכם רק ככה כדי שתלכו עם דבר טוב. זה אין סוף רבותיי. רק פה. מי שחושב שהשטן לא מכיר את המצוות שלך ואת השמירה שלך, ומי שחושב שהקטרוג הוא רק בדברים שכתובים, הוא טועה. ואז אם כן, איפה אנחנו יכולים, צריכים לאחוז? בעולם שאין לו סוף. בעולם ש... וזה יום כיפור, זה יום כיפור שהוא באמת לא מן המניין. נכון שעשה, אבל זהו, חסר לו את האחד מן השסה. זה שסד בלבד, הבן הזה, הבן הזה, האלוהים הזה, כל השמות האלה של הדין, של הקטרוק, של הרע, של החוץ. אז יש יום אחד, לו. ימים יספו, לו יום אחד. כן, זה יום אחד שהוא הקיבוץ של כל המעשים שלנו. ואז פה צריך להציל את השוק. אז נראה בעניין של הרע דבר חדש. עד עכשיו ראינו את הרע כדבר שמשתשה בשבירת הכלים. והגם שרבנו ארי אומר שהצמצום אלא שאסור לדבר, זאת אומרת שבצמצום יש שורש בכל זאת, זה השבירה הראשונה.
בצמצום. זה הדין, רצה כמו לברוא את העולם בדין. וכאן הרמח"ל, ראש השנה וכיפור, זה בשורש העליון שצריך לתקן אותו. כלומר שכאן העניין של, הייתי אומר, הטוב שברא, וזה מה שעומד להתגלות באמת בישראל. זה מה שעומד להתגלות בישראל. זה לא עניין של הטוב. זה החזרת הרע לטוב. זה התיקון של הנצחיות. טוב, עד כאן ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.